זוכרים את כל הדברים שהבטחתם לעשות אחרי החגים? אז זהו, הגיע אחרי החגים. זה כאן ועכשיו. דתיה בן דור, האמא של השטוזים כאן, עם ספרים חדשים. איך חוזרים לשגרת הדיאטה? פילאטיס משודרג שגם שורף קלוריות. תיקון נזקי הקיץ מאור הפנים. המון עבודה יש, אז כדאי להתחיל מהר מהר. ומה שלא נספיק, תמיד אפשר לדחות אחרי החגים של שנה הבאה. אחרי החגים של דתיה בן דור סוערים במיוחד. ספר חדש, עוד ספר חדש, קלטת ילדים ובכלל עם מלכת השטוזים. שלום דתיה. שלום ברוכה. רוצה לשמוע שטוז? אני רוצה לשמוע שטוז. לא, נדלג על זה בסוף. זה בא לך ככה שטוזים? שטוזים בסוף. שטוזים בסוף. כי תמיד בפגישות שלי עם ילדים, דבר ראשון הם רוצים שטוזים. דבר ראשון, שטוזים. אני מלמד אותם, איך אומרים, לדחות סיפוקים. ואני אומרת להם שטוזים בסוף. אני צריכה לבוא אלייך ככה. את מלמדת דחיית סיפוקים? כן. מעולה. באמצעות שטוזים. באמצעות שטוזים. תרפיה בשטוזים. בואי רגע, אם יש כאלה, אם קיים מישהו כזה שלא יודע מה זה שטוזים, אוקיי? אז בואי, מה זה מוסד השטוזים הזה? תסבירי לנו. שטוזים זה שטויות בחרוזים. רוצה דוגמה? דוגמה. למשל. פעם איש, את יכולה להמשיך את השטוזים? לקח פטיש. זה לא שטוז, כי איש יכול לקחת פטיש. אז פעם איש אכל עכביש. נכון, זה שטוז, זה לא כמה מצחיק, כי זה קצת המחלאים. אז השטוז שלי, אני הייתי מציעה, פעם איש שרג כביש. שרג כביש? שרג כביש, כן. נכון, זה מצחיק, את רואה, אמרתי לך. אז זה שטוזים, חייב להיות מצחיקים? חייב להיות מצחיקים, בוודאי. שטוז חייב להיות קודם כל שטות, וחרוז, ומצחיק. ואיך הגעת לזה שזה משהו שכל כך מושך ילדים, שזה עושה להם, הם מתגלגלים מזה, אני רואה את הילדים. איך? זה ממש כאילו המסתורים של היצירה, איך הדברים קורים. זה פשוט התחיל איתי באופן לגמרי פרקטי, אני שנים רבות עבדתי עם ילדים, ויום אחד כזה נפלט לי מין כזה שטוז, ואז הבנתי שיש לי פה איזשהו מין משחק כזה משעשע שילדים מתים עליו, ובהתחלה באמת השטוזים היו בגדר תורה שבעל פה, הם לא היו בספרים. עד שהגיעו לספר השטוזים, והצגה מחסן השטוזים, וקלטת דיווידים מחסן השטוזים. וזה כבר לא מוסד השטוזים, זה אימפריית השטוזים. וזה כבר, כן, זה כבר, ופרצה לאיזה מין שטוזומניה כזאת. שטוזומניה. שהלכה בעצמה וכדור השלג של השטוזים הלך והתגלגל. וחשב שזה יהיה ככה? ממש לא. ממש לא נקפתי אצבע. והכי מעניין שהשטוזים נכנסו לספר לגמרי במקרה. הם נכנסו לספר ששמו, ככה זה בעברית. שיצא לאור בשנת 1990, הייתה שנה כזאת, 1990, בזמן, הייתה שנה כזאת, 1990, וכשהספר כבר היה כמעט מוכן לדפוס, קיבלתי טלפון מההוצאה, ואמרו לי, דתיה, יש לנו בספר 4 דפים ריקים שצריך למלא אותם. תוסיפי עוד שירים. ככה, כן. אבל לא היו לי שירים שמתאימים, כי כל הספר עוסק בלשון, בשפה. ומבחינתי הנושא כבר היה סגור, ואז חשבתי והתלבטתי, ופתאום נזכרתי בשטוזים האלה. אבל עדיין לא הייתי פתוחה והתלבטתי, אם זה מספיק חכם, אם זה מתאים, אם זה מתאים לספר, אם זה בכלל, אולי זה בכלל נורא אידיוטי, ומי יודע איך זה בכלל יתקבל. למרות שאני ידעתי שזה ממש לא אידיוטי, אני ידעתי שזה מאוד חכם ומתוחכם, אבל איך תדע איך זה מתקבל אצל המבוגרים המלומדים האלה, את יודעת שאוסרים על הילדים לדבר שטויות, חס וחלילה, שילדים מדברו שטויות, ועוד אני אבוא הסופרת המעוללת, ובכלל אלמד אותם לדבר שטויות. ובסוף בוא מצרה והחלטתי ואמרתי, תכניס, מה כבר יכול להיות? נכון. אז יגידו שטויות. אז יגידו שטויות, מקסימום, אני אקבל את זה על הראש. והכנסתי לספר הזה באמת שטוזים, אבל הם לא תפסו מקום רציני בספר, מקום מכובד, הם היו מין נקודות חן כאלה, 4 עמודים כאלה קטנים. ומאותו יום ואילך, התחיל כדור השלג של השטוזים להתגלגל, ובמפגשים שלי עם הילדים, אחרי שהספר כבר יצא, כשהוצאתי את ספר שכושמו, ככה זה בעברית, הוצאתי את הספר, שאלתי להם איזה ספר זה, אז אמרו לי שטוזים, ספר השטוזים. איזה כיף זה. אז בסופו של דבר באמת... יש חוקים לשטוזים? יש מה? חוקים? צריך להיות באורך מסוים, זה חייב להיות כמה קצב. יש חוקים, יש חוקים. תראי, יש להם חוקים, והדבר הנפלא, הוא שיש להם חוקים. מכיוון שיש להם חוקים, הם הופכים למשחק, הם הופכו מיד למשחק. ילדים, את לא צריכה להסביר לילד חוקים של משחק, הילדים מבינים את חוקי המשחק. למבוגרים אני צריכה לנתח ואני צריכה, יש לזה תחביר. הרי זה משפט תחבירי. אז בוא נסביר למבוגרים שרואים אותנו. אוקיי, אז ככה, קודם כל זה חייב להתחיל במילה פעם. אם זה לא מתחיל במילה פעם, זה לא שטוז. זה לא שטוז. אז זה מתחיל במילה פעם. עכשיו, המבנה התחבירי הכללי הוא פעם,
מישהו עשה משהו. אבל המישהו, מה הוא עשה, ומי עשה, ומה הוא עשה, זה כבר פה, כבר נכנס הצד היצירתי. ולתוך התבנית הזאת, הילדים יוצקים את הרעיונות ואת זה השטוז. פעם מישהו עשה משהו. עשה משהו, אבל גם הכלל החשוב מאוד, שמשהו הוא עשה, שהמישהו עשה משהו, שזה צריך להיות שטות. אבל זה צריך להיות אבסורד. נונסנס. נונסנס. זה הרעיון. משהו בלי גיון. עכשיו שטוז. כמו לסרוג כביש. בוודאי, או פעם יום ראשון הלך לישון. חבל אגב שהוא הולך לשאול. אני לא יודעת עד כמה את מצויה בתורת השטוזים, אז יש גם כלל שאם מישהו אומר שטוז אבל לא מוצלח, למשל אם מישהו אומר פעם חנה אכלה בננה, זה שטוז? זה לא. אז מה אומרים לו? בוז, בוז, זה לא שטוז. אז הוא אומר למה? אז הוא אומר לו, כי חנה יכולה לאכול בננה. נכון. את מבינה? אז זה נחמד, שחקים ככה הורים עם הילדים. כן, וזה הפך כנראה, הפך מעצמו להיות... זה יכול להפוך להיות סיפור? משחק. אסור שזה יהיה סיפור, זה חייב להיות, לא, כל שטוז הוא עולם ומלואו, סגור. תמיד חרוז שתי שורות, זה עשה? זה לא שתי שורות, זה אפילו שורה אחת. אפילו לא, שורה אחת. פעם הוא עשה... פעם מישהו עשה משהו, זה הכל, נקודה. וזה הכל. וזה שטוז. ויש לך אלפי שירים, שההורים גדלו עליהם, ואחרי זה הילדים גדלו עליהם. כן, ואני... זה תענוג גדול, וזה גם די... אני מאוד אוהבת את... אבל אני תמיד נשאר. אני עכשיו אלמדת את הבן שלי, את ה... חוזרים על זה, כן, זה מלמד אותו, אתה יודע, הפכים. נכון, נכון. לפעמים אני גבוה, לפעמים נמוך. קשה לו עם הפספוס בסוף. בסדר, הוא יתגבר על זה, עד שהוא יגיע לאוניברסיטה, הוא כבר יתגבר על זה, ואז כבר תהיה לו ביקורת על הספר, על השטויות, אתה יודע, שקדם הספר. אז... איך שיר נולד אצלך? איך שיר נולד? אנחנו יודעים איך שטוז נולד, עכשיו נלמד איך שיר נולד. כמו נס. בקראת השיר שלי? שיר קטן הוא נס גדול, נס גדול, נס גדול. שיר קטן וזה הכל, ואיזה נס גדול. זה הפזמון החוזר של השיר, וזה בעצם מסכם את הכל. ככה? אז זאת התשובה שלי, כי כאלה תשובה אחרת. את גם מלחינה את השירים שלך? כן. הלחן בא לך יחד עם השיר, או שאת אחרי זה מסתכלת על המילים? כן, אני... קודם כל, אני קודם כל כותבת את המילים, okay. אבל בו זמנית גם נכתבת את המנגינה, כי היא כבר תמונה ומוטמנת בתוך המילים. כאילו, התחושה שלי שהמנגינה כבר נמצאת שם, וכשאני רק אומרת לכתוב את השיר, אני כבר, המנגינה תעלה מעצמה מתוך המילים, היא כבר נמצאת שם. זאת אומרת, אני לא ממש ממש מתאמצת לחבר את המנגינה, היא נמצאת כבר בתוך המילים. איזה כיף זה שזה בא לך ככה בקלות. אני יכולתי לשבת שנים עם המילים של אני נשאר אני, ולא יוצא לי שום מנגינה וזה. נכון, אבל אני בטוחה שלך יוצאים דברים אחרים שאני יכולתי לעבוד עליהם שנים, ולא יוצא לי מזה שום דבר. ככה זה. וספרים עכשיו, נכון? כן, אז זה, תראי, תראי איזה מתחבר לנו מיד. כבוד. אל הספר הזה. עכשיו, מכיוון שהשיר הזה כל כך אהוב, אבל אני תמיד נשאר אני, שיר כל כך אהוב, באמת מושר מזה שנים, ובאמת כבר עובר מדור לדור, ויש לי עוד כמה שירים כאלה שילדים מאוד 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 אוהבים. איזה? אני אגיד אותם אולי בהמשך, והחלטתי להעניק לשירים האלה, לתת להם מקום מאוד מכובד, לשירים האלה, לתת להם מקום מכובד בספר, ולייחד לשירים עצמם, לייחד לשיר ספר. והשיר הראשון כמובן שבחרתי, זה היה אבל אני תמיד נשאר אני, וזה ספר ראשון בסדרה שנקראת סדרת שירים מצוירים, כי הרעיון הוא כאן שהשירים, שאנחנו בדרך כלל רק שרים אותם במילים ומנגינה, בספר הזה, בספרים האלה הם גם מצוירים, הם מקבלים מיירים. אל תגידי לי שגם את ציירת. לא, לא, לצערי הרב, אבל טוב, בסדר, אף אחד לא מושלם. אז אני רק רוצה לראות לכם את הציורים המדהימים שאירה נעמי פוקס. הציירת המדהימה, מדהימה, שעשתה עבודה מדהימה, מדהימה. והספר הזה במיוחד, במיוחד הוא נפלא לאיור, כי כל משפט הוא בעצם תמונה. כן. לפעמים אני עצוב. לפעמים אני עצוב. ולפעמים שמח. שמח. וכאן אנחנו גם רואים. לפעמים. ובהמשך אתם כבר יודעים בעצמכם כמובן. אני זוכר. לפעמים אני זוכר. ולפעמים. ולפעמים שוכח. וכאן גם לחלק מהיורים גם נוספת הסיבה, כי במילים אנחנו רק אומרים אני זוכר, אבל אנחנו לא אומרים מה אני זוכר. אז כמובן שזה פתוח. באיור זה קצת סגור, כי יש כאן איזושהי דוגמה ספציפית. באיור של הזוכר, הילד זוכר להשקות את הפרח. להשקות את הפרח. והוא שמח, והפרח זה. ולפעמים שוכח, ואז הפרח נבל כי הוא שכח להשקות אותו, והילד גם קצת עצוב כי הוא שכח. אז זו דוגמה אחת, וכמובן ש...
יכולה להיות דוגמת, והסיורים באמת נפלאים, יפהפיים. הייתה לי חגיגה גדולה לעבוד עם נעמי פוקס, תודה נעמי, על העבודה המדהימה שהיא עשתה בספר הזה. וגם לי היה תענוג לארח אותך פה. תודה רבה. תודה רבה דעתי, על הכל, על כל העבודה הנפלאה הזו, שמגדלת דורות ודורות ודורות. תודה רבה. תודה רבה. פרסומות וחוזרים. תודה רבה.